אתה כל הזמן רעב, אתה כל הזמן צמא, אתה כל הזמן מלוכלך, אתה כל הזמן בלי אוויר, אין לך אוויר לנשום. במשך 48 שעות היה רוני, שם בדוי, החשוד בהתפרצות לבית עסק, עצור בתא בתחנת המשטרה, במקום בבית המעצר. ביקשתי לעבור, אמרו לי שאין מקום בשום מקום, בשום בית מעצר. וזהו, תסתדר עם מה שיש. רוני ממש לא לבד. בסנגוריה הציבורית טוענים שזו תופעה בשבועות האחרונים. מיד נגיע לכך. אך קודם חשוב להבין, מעצר לפי החוק והפסיקה אמור להיות, ובכן, בבית מעצר. שם יש תנאים מינימליים שחובה לספק לעצורים. רוני לטענתו לא קיבל כאלה. התנאים מאוד קשים. אתה עצור, בוא נגיד, כמה ימים. לא נותנים לך להכניס ציוד. לא נותנים לך להכניס סיגריות, לא נותנים לך, אין מקלחת. בתחנות המשטרה יש תאי מעצר פרוביזוריים שיכולים לאחסן אדם למשך שעה, שעתיים, עד שיבואו ויקחו אותו לבית המעצר. הם לא יכולים לספק את התנאים המינימליים שהחוק דורש. אין שם רופא, אין שם חובש, אין שם אוכל חם, אין שם חצר שאפשר לטייל בה, שלא לדבר על טלפון או דברים נוספים. אבל זה לא נגמר בכך. בתחנת המשטרה גם לא הייתה אפשרות טכנית לדון בערכת המעצר בהיוועדות חזותית, כמו שהיה אמור להיות. להפתעתי, החשוד לא מגיע לבית המשפט. אומרת המשטרה, הוא נמצא בתחנת המשטרה, אין לנו אפשרות לעשות דיון בהיוועדות חזותית, אין לנו שם אמצעים לעשות וידאו קונפרנס, בוא נעשה את הדיון בטלפון, בשיחת וואטסאפ. אני אומר לשוטר, איזה מין דבר זה? זה לא עומד בדרישות החוק, והשופטת קובעת שזה פרוצדורה לא חוקית. השופטת חן מאירוביץ' מזכירה שחריגה כזאת שמורה למקרה קיצון ובאישור מראש. היא קובעת שלא נעלמו מעיניה טענות המשטרה על עוצמת החשדות ונגד החשודים, אבל סבורני שהכף נוטה בנסיבות תנאי המעצר הלא פשוטים ותוך הפרת הזכויות הבסיסיות, כולל להיות המעצר בשלב זה מעצר שאינו חוקי, שאין אלא להורות על שחרורם של החשודים בתנאים. מהבוקר חיכיתי לדיון, לא לקחו אותי לדיון, רק בחמש בערב ידעתי מה הייתה התוצאה. דוגמאות למקרים כמו של רוני מובאות בשפע במכתב חריף ששלחה השבוע הסנגורית הציבורית הארצית לשר לביטחון פנים וליועצת המשפטית לממשלה. יש, נטען, מגמת התגברות מדאיגה של מקרים בהם עצורים אינם מועברים עם סיום חקירתם למתקני המעצר של שירות בתי הסוהר ונותרים ללון בתחנות המשטרה בתנאים קשים המנוגדים לחוק ולפסיקת בית המשפט העליון. ברקע לכך, להבנתנו, העובדה ששב"ס נאלץ לעצור קליטתם של עצורים חדשים מפאת היעדר מקומות כליאה. לטענת הסנגוריה זה קורה כי כדי לעמוד בתנאים שקבע בגץ כשטח מחיה מינימלי לאסירים, לא לוקחים את העצורים למתקני שב"ס. כפתרון של אין ברירה, המשטרה מלינה את החשודים בתחנות המשטרה. נתקלנו אפילו במקרה שחשוד עשה את הלילה בתוך ניידת משטרה, כי לא הייתה אפשרות להלין אותו וגם בתחנה לא היה מקום. משירות בתי הסוהר נמסר בתגובה, משבר הכלייה משקף את התמודדות הארגון עם המצוקות הגוברות נוכח היעדר בינוי, ריבוי עצורים והשלכות המודל לשחרור. תקן הכלייה נקבע על ידי השר לביטחון פנים ועומד על 14,100. יש 1,000 עצורים מעל התקן. שב"ס מחויב לקלוט עצורים, אך ישנן פעמים בהן נאלצים בתי המעצר להפנות עצורים למתקנים חלופיים. מהמשטרה מסרו בתגובה כי בבסיס החלטת השחרור של רוני עמדה אי הבאתו לדיון בתנאי ועדות חזותית ותו לא. תנאי מעצרו התקיימו בתא המעצר בתחנה העומד בתנאי החוק, אומרים במשטרה. לצערנו קיימת מצוקה קשה ומוכרת של מקומות כליאת עצורים. משטרת ישראל תמשיך למלא את יהודה על אף מצוקת המשאבים ולעשות ככל הניתן למנוע שחרור עבריינים, בד בבד עם קריאה לכל הגורמים המוסמכים לעשות כל מאמץ לפתור את מצוקת מקומות הכליאה. בן אדם שנעצר פעם ראשונה ומגיע לשם, הוא יכול להתאבד גם, בגלל התנאים. המקרה של רוני כאמור הסתיים בשחרור ממעצר. השאלה, מה עם מקרים אחרים המעידים על המצב הבעייתי של תנאי המעצר בישראל?